ערב טוב לכולם. אנחנו שמחים להיות פה שוב בפאנל מדע ותודעה, אירוע מיוחד, וכרגיל יש לנו שלושה אורחים נכבדים. יש לנו את גיל טטרו, שתדבר על התוכנה הפנימית המשודרגת לחיים בעולם משתנה. גיל טטרו פעילה ותיקה בנושא של מדע ותודעה, וארגנה את הכנס הכי מוצלח היום של המכון הבית-תחומי למדע ותודעה, בנושא של מוזיקה ותודעה. יש לנו את דוקטור נוח בן שלום, שידבר לנו על הקסם ההאטה להבראת גופנו ולשיפור איכות חיינו. זה אומר שאני צריך עכשיו לדבר לאט, או שאתה תסביר לנו אחר כך. ויש לנו גם עוד מכרה ותיקה, רחלי רביב גרינברג, שתדבר על הניצוץ האלוקי שבנו ואיך להפעילו. כמובן לכולנו יש ניצוץ כזה, וחשוב באמת להבין איך לעשות את זה. אז יש לנו ערב מרתק, מרגש, ואנחנו מתחילים עם הרצאות של 5 דקות ו55 שניות עם כל אחד מהמרצים לפי הסדר, ואחר כך בקטע של שאלות ותשובות. אז גיל, הבמה לרשותך, בבקשה. תודה רבה, נעים מאוד להיות פה. כמו שאלון אמר, אני חוקרת תודעה בלתי נלאית ואוהבת את התחום, מכיוון שאני מרגישה שכבן אדם הדרך שלנו להתחבר לחיים ולקיום שלנו זה על ידי הרחבת התודעה, ולכן בחרתי את הנושא הזה היום, כי העולם שלנו משתנה בקצב מתגבר, מזמן הקורונה שהיה סטופ כדור הארץ והכל עצר, אך הכל התחיל להאיץ, ואנחנו חווים מציאות משתנה על בסיס יומי, ואנשים שלא משתנים גם הם עלולים להישבר בדרך. אז עם העבודה בקליניקה, יש לי קליניקה פעילה להרחבת תודעה, מצאתי שיש תכונות שאם אנחנו מחזקים אותן ואנחנו משתפרים בהן, כי אנחנו יכולים להשתפר בהכל, החיים שלנו הופכים להיות קלים יותר וטובים יותר בכל מובן. אז נתחיל ומה התוכנה החדשה צריכה לכלול. הדבר הראשון שאני מוצאת זה כל עניין הגמישות. גמישות רגשית זה הדבר הראשון. מה זה אומר גמישות רגשית? זה אומר שאני לא נתקע ברגש, זאת אומרת שאני לא מציף אותי רגש ואני לא ישנה בלילות, בוכה או צועקת ולא מבינה איך זה קורה, ומצד שני גם לא מתנתקת, זאת אומרת מנתקת כל רגש בשביל לא לעבור את כל הדבר הזה, אלא ממשיכה להיות בקשר יותר ויותר עמוק עם הרגשות שלי, בשביל לעבור ויסות ולהיות יכולה להיות מהירה בהחלפת הרגשות, ולחיות בכל קשת הרגשות, כי לחיות בלי רגשות זה כמו לא לחיות באיזשהו מקום. אז זה הפריט הראשון לתוכנה החדשה. לצד זה אנחנו צריכים גמישות מחשבתית, זאת אומרת כל הרעיונות שידעתי עד עכשיו שנכונים לי, יכולים לא להיות בטוח נכונים לתוכנה החדשה שלי, ולכן אני צריכה לדעת להשתמש ברעיונות חדשים, יצירתיים, אולי לא קונבנציונליים, שנותנים לי אפשרויות מחשבה חדשות. כך אני לא אשבר ממציאות חדשה שנוצרת. וזה מעביר אותי לדבר הבא שנקרא יצירתיות. אם אני לא אהיה יצירתית ואמצא פתרונות חדשים, אני בטוח ייתקע איפשהו בדרך, והאבולוציה לא תוכל לתת לי להמשיך. הרי אנחנו יצורים אלקטרומגנטיים, אנחנו באנו לקלוט ולפלוט מידע ולהיות באינטראקציה עם כל השדה הקוונטי שקיים סביבנו. גם אם אנחנו לא רואים את המציאות ככה, אנחנו יודעים שאנחנו קשורים להרבה אנשים ולהרבה רעיונות כל הזמן. אז אם אנחנו נהיה יצירתיים, אנחנו נהיה יכולים להתקשר ליותר אנשים וליותר רעיונות שיאפשרו לנו את הזרימה ואת ההתאקלמות. זהו, בדיוק הוביל אותי לדבר הבא שהוא התאקלמות מהירה, או באנגלית adaptation. המהירות של שינוי הקיום שלנו היא כל כך יומיומית כמעט בשלב הזה, שאם אנחנו לא נפתח את האפשרות להתאקלם מהר, אנחנו לא בטוח נוכל לשרוד את כל הזמן הזה, ואנחנו רוצים לשרוד לנצח. אז אנחנו רוצים ללכת עם ההתאקלמות הזאת עד כמה שאנחנו יכולים, ולכן אנחנו רוצים שהיא תהיה מאוד מאוד מהירה. לשם כך נצטרך שתי תכונות מאוד חזקות לפתח.
אינטואיציה, שאינטואיציה זה בעצם הקליטה שלנו מעבר לחוקים הפיזיים, מעבר לחלק הרציונלי, בשביל לחזות תהליכים, בשביל להאמין באינסטינקטים של עצמנו, בשביל לשמוע את הקול הפנימי שלנו, שלאט לאט יגבר בתוכנו ככל שנשתמש בו. והדבר הבא הוא טלפתיה. אם נדע שאנחנו יצורים טלפתיים, מה זה טלפתיה? זה רגש רחוק. אם אנחנו יודעים שאנחנו יכולים לשדר ולקבל ידע מאנשים, טלפתיה מתייחסת לאנשים אחרים, אנחנו על בסיס קבוע נוכל לספוג המון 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 ידע מהסביבה, וגם לברור, כי הרי יש לנו את כל המערכות שרוצות לתת לנו מידע עכשיו מהטלוויזיה עד לכל הרשתות, ויש כל כך הרבה מידע שם בחוץ, שאם לא נשתמש בחוש שלנו, של האינטואיציה והטלפתיה, נקלוט המון רעש, ונהיה מאוד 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 מסובכים בראש של עצמנו. ואנחנו רוצים לנקות את הפס הרחב הזה. ולהתמקד במה שטוב לנו. אז אם נשקיט את כל המערכות ולא ניתן לגירויים מיותרים להפריע לנו, אנחנו נוכל להתרכז במסרים המדויקים לנו והמיטיבים איתנו. יש טכניקות רבות לפתח את כל הדברים שדיברתי עליהם. מדיטציה זה טכניקה מופלאה לזה. ויזואליזציה, זאת אומרת לדמיין את המציאות שאני רוצה ולהתחיל משם לפתח את המרחב הבריא לי, הנכון לי והתואם לי, זו הדרך השנייה, וזה מוביל אותי לתכונה הבאה שאנחנו רוצים לדבר עליה, שהיא דמיון. דמיון, אפילו איינשטיין אמר, הוא הרבה יותר חשוב מידע, ובמיוחד בשלב הזה, שיש לנו כל כך הרבה ידע סביבנו, הדמיון הוא הכלי שיכול לייצר לנו את החיים שאנחנו רוצים ושואפים אליהם. זאת אומרת, זה מכל השדה הקוונטי שיש בסופר פוזיציה, המון אפשרויות שם בחוץ, ברגע שאנחנו מדמיינים ומתפקסים, אנחנו יכולים לבנות הלכה למעשה את המרחב שיטיב עם חיינו. זה מוביל אותי לדבר האחרון שנדון בו בהרחבה, זה גמישות תודעתית. גמישות תודעתית זאת אומרת, ההרגשה שאנחנו יכולים לחזור הביתה, שיש לנו לא רק עולם חומרי, יש גם עולמות עדינים של רוח, של אנרגיה, שהם חלק כל כך חשוב מההוויה שלנו, ובטח מהחוויית חיים שלנו. ואנחנו רוצים ליצור סינרגיה חדשה, שתקפיץ את התודעה שלנו, לתודעה מעשית, ונהיה בסנכרון מלא עם האנרגיה היקומית. ולמה לנו לעשות את זה? בגלל שיש לנו ציפיות, ואנחנו רוצים להגשים את עצמנו באיזה אופן, ורק על ידי החיבור הקוונטי האמיתי הזה, שכולל את עצמנו, שכולל את הרגש העמוק העמוק ביותר שלנו, נגיע לבריאות שמעבר לבריאות. נגיע להרגשת אחדות, לחוויית חופש, ובעצם זה פוסט קונבנציונליות מטיבה שלנו, של האדם ולחברה. אז תודה רבה, ואני מקווה שכולנו נשדרג את התוכנה שלנו באופן שטוב לנו. תודה רבה גיל על ההרצאה הזאת שמעודדת אותנו להתפתח ולצמוח. מעלה כמובן הרבה שאלות שיגיעו בהמשך. אנחנו עוברים עכשיו לדוקטור נוח בן שלום. נוח ידבר לנו על זה שחייבים להאט את הקצב בעולם היום, שבאמת החיים מאוד מאוד מואצים, אז זה נשמע כמו המלצה מוזרה, אז נשמח לשמוע, להחכים מההרצאה שלך. אז בבקשה. אוקיי, תודה. אז קודם כל אני רוצה לומר לכם שבגלל מחקרים אחרונים שקראתי, ספרות עדכנית, פשוט כל כך, זה דיבר אליי ששיניתי את הנושא. שיניתי את הנושא מהיום להיום כדי לתת לכם משהו, לדעתי, הרבה יותר מעניין ומיוחד. ואני קורא להרצאה המעבר מנפרדות לאחדות כדרך לרפא את גופנו ואת חיינו. אז על מה אני מדבר? קודם כל, אני תלמיד פה בדרך הרוחנית, תלמיד בדרך התיאוסופית, וזה הדבר שנותן לי גם רקע לכל ההסתכלות הרוחנית שלי. אז
אם נחשוב על זה, הדפוסים בגופנו, ובעיקר דפוס המחשבות, מאפשרים לנו לעשות את המשימות של היום-יום. אך מה הם בעצם מונעים? הם מונעים מאיתנו לחוות את החיים. דפוסי המחשבה שאתם חושבים עליהם, אתם מנסים לנתח מה זה דפוס מחשבה, זה משהו מאוד קר, מנוכר, חסר תחושות ורגש, ובעיקר מכוון מטרה. דפוסי המחשבה הם ברירת המחדל של מוחנו, ונמצא שהם פעילים בראשנו כל הזמן וללא הפסקה. לעומת זאת, החוויה היא החיבור שלנו להוויה. היא החיבור שלנו לשדה שמסביבנו שנמצא באחדות. אז מי אנחנו? אנחנו בעצם איזה אי של חומר שנמצא בנפרדות, ומסביבנו שדה ההוויה שנמצא באחדות. אם כן, החוויה היא החיבור שלנו לחוויית החיים, שעוברת דרך תחושות ורגש. לנגוע בחוויה זה בעצם לנגוע בחיים. וככל שנחוש ונחווה יותר ויותר את קשת הרגשות שלנו, בעצם נחיה את חיינו בעוצמה גדולה יותר ובהתרגשות גדולה יותר. זה אומר שנפתח יותר להרגיש את קשת הרגשות שלנו, דרך זה שנצחק יותר, נשמח יותר, נאהב יותר, נראה יותר יופי מסביבנו, ונחווה את האושר בתוכנו. אבל מהי המציאות? המציאות נראית לגמרי אחרת. המציאות היא שאנחנו כמעט כל היום אנחנו במחשבות, ומעט מאוד בחוויות. היכולת שלנו להיות באחדות, היא היכולת שלנו להשקיט את זרם המחשבות, ולעבור בעצם מהמחשבה אל החוויה, שזאת המשימה העיקרית, לדעתי, של חיינו הנוכחיים. ואת זאת נוכל לעשות קודם כל על ידי מודעות. מודעות לנושא. המודעות הוא הכלי שמאפשר לנו לעשות את השינוי בחיינו. האפשרות הזאת לעבור מהמחשבה אל החוויה, היא יכולה לעשות רק על ידי מודעות. וזה אפרופו ההרצאה הקודמת, שאנחנו מדברים על התודעה ועל כל המשמעות שלה. אחת הדרכים שכולנו מכירים להשקטת המחשבות, היא בעזרת מדיטציה. מה שאנחנו עושים במדיטציה, אנו במודע מתבוננים בזרם המחשבות שיורד בהדרגה, ומתרכזים יותר ויותר בתחושות של הגוף. אז מה עשינו כאן בעצם? אנו במודע עוברים מהמחשבה אל החוויה. אנחנו יורדים לאט לאט בזרם המחשבות, משקיטים את המחשבות, ומעלים את החוויה, במקרה הזה התבוננות בתחושות. ועוד רגע נדבר על חוויות עוצמתיות יותר. זוהי המדיטציה הקלאסית. דרך נוספת שכולנו גם מכירים, והיא חשובה לא פחות, היא על ידי תרגול הנוכחות. נוכחות כאן ועכשיו בחוויה שאנו עוברים ברגע הזה. כמו כל אחד מכיר את זה בזמן שהוא רוקד, הוא נמצא באיזה חוויה לא מודעת, שהוא לחלוטין לא חושב בה. כשאתם רוקדים, אתם תשימו לב שאין לחלוטין מחשבה על חיי היום-יום. היא נעלמת לחלוטין בתוך העוצמה הזאת של החוויה של הריקוד. אבל מה קורה בזמן שאתם אוכלים? מה קורה בזמן שאתם הולכים? פה נחוצה המודעות. פה נחוצה העבודה פנימית להיות בנוכחות של הרגע הזה, ולאפשר לעצמנו לעבור מהמחשבה אל החוויה. אחרת, אתם תעשו את הפעולות האלה, אתם כן תלכו, אתם כן תאכלו, אבל מי שינהל אתכם זה זרם המחשבות. ברירת המחדל של המחשבות היא מאוד עוצמתית, והיא מנהלת אותנו. זה דפוס מאוד עוצמתי של הגוף שלנו. ואנחנו צריכים לעבוד מול זרם המחשבות.
וזאת העבודה שאנחנו יכולים להזמין את עצמנו רק על ידי מודעות. אז מה הדבר המעניין שאני עכשיו רוצה כאן להציג לכם? מחקרים המדעיים מראים שהשקטת המיינד ממחשבות במדיטציה ומעבר לחוויה, אז כאן אני רוצה להתעכב רגע. מה זאת אומרת מעבר לחוויה? אנחנו יכולים להיות במדיטציה קלאסית, שבה אנחנו מתבוננים בתחושות הגוף וכבר משקיטים לגמרי את המחשבות. אבל זה לא מספיק. אנחנו רוצים ללכת לעוד שלב. אנחנו רוצים גם לפתוח את הלב, כדי להגיע לחוויה עצמה. ואת זה אנחנו יכולים לעשות אם נצליח להיות במדיטציה, בזמן שהשקטנו את המחשבות, להעלות את החוויה של, למשל, של הודיה, של חמלה, של נתינה, ולהעצים אותה, ככה שיהיה בה ביטוי של רגש, שאותו רגש ייצור בשדה אלקטרומגנטי בלב, זה הרעיון המרכזי, שישפיע על המוח. זאת אומרת, כשאנחנו נמצאים בחוויה עוצמתית, אנחנו בעצם יוצרים שדה אלקטרומגנטי בלב, שהשדה הזה משפיע על המוח. ואז המחקרים מראים שבמצב הזה, אנחנו נמצאים בחלקי מוח שהם יוצרים אינטגרציה גבוהה ביניהם. לעומת מצב כשאנחנו נמצאים בזרם המחשבות, יש פירוד בין חלקי המוח השונים. במצב הזה של אינטגרציה מלאה, חל ריפוי ספונטני. זה השלב שאנשים יכולים לקום מכיסאות גלגלים, מסרטן סטייג' 4, מאלצהיימר, זה הריפוי הספונטני שנתנו לו היום ביטוי מדעי, בדרך של חקר המוח. כלומר, על ידי FMRI ועל ידי ה-EG. אז יש לנו פה פריצת דרך מאוד מעניין, שלראשונה העבודה הרוחנית יכולה לעסוק גם בריפוי, ממש. וזה פחות או יותר המסר שלי אליכם. רגע, כן, תודה רבה נוח, כל הכבוד על האומץ לשנות את הנושא של ההרצאה ברגע האחרון. אז מה ששמתי לב, וזה מאוד מאוד מרתק, תמיד מה שקורה באירועים האלה שמוצאים קשרים בין ההרצאות, אז בעצם ההרצאה שלך קשורה גם להרצאה הקודמת שדיברה על התכנות. אז אתה גם מדבר לשנות את התכנות, אז אנחנו נחזור אליך בשלב השאלות. אנחנו עוברים עכשיו לרחלי רביב גרינברג, מכרה ותיקה, שהולכת לדבר לנו על נושא מאוד מעניין, על הניצוץ האלוקי שבתוכנו ואיך אנחנו מפעילים אותו. בעצם זה מופיע בעצם בכל הדתות והאמונות, שכולנו נבראנו בצלם אלוהים, אלוקים, ובעצם מדברים על זה גם בתורות הרוחניות, שהתודעה זורמת בכל אחד מאיתנו, כל אחד מאיתנו הוא דגם מוקטן של היקום. אז רחלי, הבמה שלך, בבקשה. היי, שמי רחלי רביב גרינברג ואני מרצה לתודעה גבוהה ומחברת את הספר נבראנו בצלמו, ואני רוצה לספר לכם על הניצוץ האלוקי שנמצא בתוך כל אחד מאיתנו ואיך אני נתקלתי בו. בשנת 2017 עברתי אירועים משני חיים. באותה תקופה ילדתי את הילד השלישי שלי, אורי, בניתוח קיסרי שלישי. כמה ימים לאחר הניתוח התמוטטו עליי השמיים. אחרי כמה ימים פשוט נפתחה לי הבטן, הצלקת הניתוחית, והובהלתי לבית החולים. שם פשוט חוויתי התמוטטות. הורחקתי מהילדים שלי, מהתינוק שרק עכשיו ילדתי. הסתבר לי שהתינוק שילדתי יש לו מום חמור בלב. לא יכלתי להעניק אותו, הוא היה רחוק ממני בגלל זיהום שהיה אצלי. תאונות שהיה לי לפני ואחרי הלידה, מוות של שני דודים שלי פתאומי, שיימינג ברשתות החברתיות שעשו לי, תביעה גדולה מחול, והדובדבן שבקצפת שגילו לי גידול טרום סרטני, שאם יחזור הסיכויים לחיות לא טובים. ואני ישבתי בבית החולים ובכיתי, לא יכלתי להכיל את זה יותר, עד שהרמתי עיניים לשמיים, כי הבנתי שרק אחד יכול לעשות את כל הדברים האלה, וזה בורא עולם. קראתי לו ושאלתי אותו, מה אתה רוצה ממני? למה לעשות לי את כל זה? להפתעתי, שמעתי תשובה בתוך הראש שלי. רחלי,
איפה את? בדיוק כמו שקראו לאדם הראשון להתעורר, כך בורא עולם קרא לי להתעורר, אבל הוא הסביר לי. באותו רגע קיבלתי הערה נורא נורא גדולה והבנתי הכל. הבנתי איך כל אירוע ואירוע שקורה בחיים שלנו קשור למידה אלוקית אחת שקיימת בנו. הבנתי למה אנחנו עוברים את מה שאנחנו עוברים. למה זה קרה? אני זוכרת ששאלתי אותו, למה זה קורה לי? והוא ענה לי, את זוכרת ששאלת אותי מה זה הניצוץ האלוקי שקיים בתוכנו? מה בנו הוא שייך אלינו ומה שייך לך? אז כל התהליך שעברת הוא תשובה. וכאן התחיל הריפוי שלי ואני הולכת להסביר. אז אנחנו נבראנו בצלמו. בצלמו ברא אותם זכר ונקבה. יש בנו נשמה. הנשמה לפי התורה חלק אלוקא ממעל. כלומר, חלק שהבורא נתן לנו ממנו. כתוב נשמת חיים נפח באפו. בזוהר כתוב כל דנפח מאי הוא דנפח. מישהו נותן משהו מעצמו, זה שייך לו ואחר כך נמצא אצלנו. וזה מה שהבורא נתן לנו, את הנשמה. הנשמה זה החלק הכי פנימי שלנו. כתוב בתורה שהבורא ברא גוף, נפש ונשמה. וכמו בפיזיקה, כשאנחנו לא רואים את כוח המשיכה, אנחנו רואים רק את ההשפעה שלו על החומר, וככה אנחנו יכולים למדוד אותו, ככה אנחנו רואים גם את השפעת הנפש על הגוף, בתגובות שונות למצבי חיים שונים שנובעים מהרגש. והנשמה, הנשמה היא החלק העליון של הנפש. אנחנו רואים את ההשפעה שלה במציאות חיינו, באמצעות השיעורים שאנחנו מקבלים, ואת ההשפעה של הנפש. הנשמה מושכת לכיוון אחד, והנפש מושכת לכיוון אחר. הנפש רק רוצה לנוח, להתענג, והנשמה רוצה להשפיע. על פי תורת הקבלה, הנשמה יש לה תכונות אלוקיות. התכונות האלה נקראות מידות. אתם מכירים את הביטוי לכעוס זה אנושי ולסלוח זה אלוקי? זה העניין, שיש לנו בחירה אם להוציא מתוכנו אנושיות או אלוקות. 13 מידות רחמים הן נחשבות מעל הטבע. אתה מוצא בתוכך את הכוח להתגבר על דברים, את השלווה כשאתה מתחיל לפעול מהצד הזה שבך. וזה המשותף לנו ולבורא עולם. זה כמו, בורא עולם הוא כמו יעלום גדול שחצב מתוכו יעלומים קטנים, ובעצם כל התכונות שנמצאות בו נמצאות גם ביעלומים הקטנים האלה. ואנחנו בעצם מוצאים לאור את התכונות האלה. זה הניצוץ האלוקי שלנו. אבל הבעיה היא שיש מסביבנו קליפות. התפקיד שלנו בעולם הזה הוא להסיר את הקליפות האלה שנמצאות בנפש, ולצחצח את היעלום שנמצא בתוכנו, כדי שנוכל להביע את האלוקות שבנו. אז איך אנחנו עושים את זה? אני מצאתי שדווקא באמצעות חיבור של המדעים, מדעי המוח, הפסיכולוגיה, ההבנה של הפיזיקה הקוונטית וחקר התודעה, אנחנו יכולים להיות אנשים טובים יותר, לתקן את המידות התחתונות ולהגיע למידות האלוקיות שבנו. הארי הקדוש אמר, 3 מידות מוציאות אדם מהעולם, קנאה, גאווה ותאווה. גאווה היא מידה רעה, ושורש הכעס. הכעס הרבה פעמים מקלקל לנו, הוא גורם לנו להגיד דברים לא טובים, הוא גורם לנו לא לשלוט בעצמנו. אבל ברגע שאנחנו נתקן את ההרגל שלנו לכעוס, את האוטומט שנמצא בתוכנו, אז תיכנס אהבה, שלווה, סלחנות, אחדות של גם תכונות אלוקיות. אנחנו רוצים למרק את הנפש כדי שהאלוקות שבתוכנו תוכל לעבוד. זה נקרא מבשרי אחזה אלוקה. על כל אחת מהמידות האלה אפשר לעבוד. לדוגמה, בוא ניקח את הכעס. אנחנו יכולים להפעיל על הכעס סבלנות. אנחנו רוצים לדחות את הנטייה שלנו להתפרץ בכעס ברגע שמישהו הכעיס אותנו. לנשום ולספור עד 3 ורק אז להגיב. דבר נוסף שאפשר לעשות, לשנות את הפרשנות שלי לדבר שהכעיס אותי. למה חשוב לי עכשיו לעקוף את מי שחתך אותי בכביש? במה זה תורם לי? אולי חשוב יותר לשמור על החיים שלי? לשנות את האוטומט של המנגנון התגובתי שלי. ברגע שאני משנה את הסיבה הפנימית לפעול, עצרתי את מנגנון הכעס והגאווה, הוצאתי לאור משהו גבוה יותר מתוכי, וזאת הפעלת הניצוץ האלוקי שבכם. זאת חוכמה שמחוברת לחוכמה האינסופית של הבורא, לתעל את היכולות והחוכמה שלו למציאות היומיומית שלנו. ויש עוד המון כלים שבאמצעותן ניתן להוציא את האלוקות שבתוכנו. מעבר לכעס והגאווה, תכונות הרעות, יש בתוכי ובתוך כולנו תכונות נהדרות שמחברות אותנו למשהו גבוה יותר. אנחנו העם היהודי, אנחנו שומרים בתוכנו את היכולת להתחבר לרבדים גבוהים יותר של הבריאה. אני מזמינה אתכם לנסות לשלוט בכעס, לפתח סבלנות, לראות איך זה מרגיש, זה נועם השם. כך אתם מפעילים את הניצוץ האלוקי שבתוככם. הניצוץ האלוקי שבתוככם רק מחכה שתגלו אותו ותפעילו אותו. תודה. תודה רבה רחלי, באמת מרתק. זה ברור שעברת אתגרים מאוד מאוד גדולים בחיים, ושוב אנחנו רואים פה את החיבור לשתי ההרצאות הקודמות. את מדברת גם על תבניות, על תוכנה שכדאי לשנות אותה, את מדברת גם על חוויה של רגשות. אז זה באמת מדהים, כי כשהזמנתי את שלושתכם לא תכננתי איזה משהו שהתחבר, אבל בדרך כלל זה יוצא ככה.
אז בסדר, אז תודה רבה, נחזור אלייך בשלב השאלות. אנחנו עוברים עכשיו לגיל טטרו לשלב השאלות, 10 דקות לשאלות. אני אתחיל את השאלות ואחר כך אזמין גם את נוח ורחלי לשאול שאלות. גיל, אני חייב לשאול שאלה אולי אישית או משהו, יש לך איזה שרשרת שם? כתוב שם לנשום או משהו כזה? נכון. אתה יודע, אני מוצאת שאנשים בתקופה הזאת נושמים מאוד קצר, ממש עד לכאן. זה לא מספיק אוויר, זה לא מספיק חמצן לכלום, בטח לא לתודעה, אבל אפילו לא לגוף. ואני הולכת עם זה, וכאן יש לי קריסטל המוריאני, והרבה מאוד אנשים ממש מסתכלים עליי בפליאה, ואז אומרים לי, תודה. זה פשוט תזכורת נורא טובה לזה שאנחנו חייבים לנשום, גם אם הדברים עוצרי נשימה סביבנו, אנחנו חייבים להמשיך לנשום עד לבטן. אנחנו מכירים את הנשימה הנכונה, לנפח את הבטן כמו שתינוק נושם, ואז לשחרר, וכל הגוף נינוח, כל המערכות נינוחות, ובוודאי שהתודעה מתרחבת. נפלא, כמובן זו עצה טובה מאוד, עצה נהדרת, במיוחד במצב היום המאתגר של במדינת ישראל, עם כל האתגרים שעומדים בפנינו. דיברת על זה בעצם שאנחנו, אנחנו כמו איזושהי תוכנה, את אומרת, אנחנו מתוכנתים, ומה שאנחנו צריכים לעשות לשנות את התוכנה. אני צודק? זה מה שאת מציעה? כן, אנחנו מתוכנתים הרי מהעבר שלנו, מחוויות שחווינו, הם בונים את הנפש שלנו, ההרגלים שלנו בונים את האישיות שלנו. אנחנו בעצם איזשהו, יש לנו מבנה אנרגטי שמוביל אותנו קדימה. אבל הרבה מהדברים שהתרגלנו עליהם לא יעזרו לנו בקדימה שהולך לקרות, כי הקדימה הוא אחר. הקדימה הוא מעבר לזה שהוא מהיר יותר, אנחנו חווים עכשיו דברים משתנים, אפילו מבחינת מהפכת ה-AI, שתעשה כל כך הרבה דברים שקשורים לידע ולשיטתיות, שזה היה רוב הדברים שאנשים עשו. אנחנו חייבים להבין שמה שהיה לא כך יהיה. ואנחנו נצטרך כלים הרבה יותר פתוחים, ובגלל זה דיברנו על גמישות ועל אינטואיציה ועל טלפתיה, כי אם הבן אדם לא יהיה כזה גמיש, הוא יישבר, כמו שיבולת. הרי שיבולת בגלל שהיא גמישה, גם ברוח חזקה תחזיק, ואם אני ענף קשיח כזה, שאני אומרת, ככה אני אעמוד, סביר שאני יישבר. אז האבולוציה תיטיב עם אנשים שיאיצו את ההתפתחות שלהם לכיוונים של גמישות, של תקשורת גבוהה ושל רוח. כי, או לפחות ככה אני מבינה את התמונה. אתה מבין למה אני מתכוונת? אני מבינה שאנחנו חייבים ללכת עמוק יותר וגבוה יותר, ולא בהרגלים היבשים שהיינו בהם קודם. כן, בהחלט מצוין, נפלא. הזכרת שדה מגנטי סביב הגוף שלנו. אני כפיזיקאי כמובן מכיר שדה מגנטי סביב מטענים, אלקטרון, פרוטון, סביב פלנטות, כוכבים, בגלקסיה. את מדברת על שדה מגנטי סביב בני אדם, זה איזשהו דמיון, יש הקבלה. את רואה שדות מגנטיים כאלה? את חשה אותם? קודם כל, עכשיו לשמחתנו, אפילו המדע מתחיל להראות לנו את זה. זאת אומרת, יש את FMRI שמראה את השדה המגנטי במוח, בדיוק כמו בלוגו, שמתחיל להראות שאפילו למשל לגבי דמיון, שהוא אחד הכלים שדיברנו עליהם, אם הדמיון שלנו פעיל, ואני מדמיינת שאני הולכת בשביל, אז יראו פעילות מגנטית באזור המוטורי במוח. זאת אומרת, אנחנו יכולים כבר לראות את זה שהמחשבות שלנו וההרגשות שלנו יוצרים את השדה המגנטי בתוכנו. אבל לשמחתי עכשיו יש אפילו מכשירים שיכולים למדוד את זה מעבר לנו. יש עכשיו ממש מחקרים שמראים שבן אדם שעושה מדיטציה, הגלים האולטרה סגוליים סביבו גוברים, ואפשר למדוד את זה. זאת אומרת שלאט לאט המדע מתחבר עם ההרגשה ועם התובנות של התודעה המסורתית מלפני אלפי שנים, שלתודעה שלנו יש בעצם שלוחות, שאני שולחת מחשבה לאן שהוא, היא מגיעה, לא סתם הבן אדם מתקשר אליי פתאום.
אני יכולה לספר סיפור קטן שהיה תקופה שקמתי ב-5:05, רציתי לעשות, קראתי לזה שחזור חוזה נשמה. שלם, אמרתי החוזה הנשמה הקודם לא כל כך נראה לי, אני רוצה חדש. קמתי במשך חצי שנה חורף שלם ב-5:05. מה שהייתי עושה זה הייתי כותבת מה אני כן רוצה, הייתי קוראת את כל מה שכתבתי בימים הקודמים, ועושה מדיטציה. אבל בגלל שאנחנו אנשים מותנים, אז היה קופץ לי להתקשר לזה ולעשות ככה, אז הייתי עושה רשימה בצד של כל האנשים שאני צריכה להתקשר עליהם, או צריכה לעשות משהו. אחרי זה הייתי הולכת למכון כושר, וכשהייתי חוזרת, רוב האנשים, כמעט 90% מהאנשים בכל יום, היו כבר מתקשרים אליי. אז מבחינתי, גם אם אז עוד לא הוכיחו שהמחשבות עוברות ושזה מגיע ליעדם, אני מבחינתי חיה ככה. כי אין לי ספק שהרגש שלנו הוא כמו לייזר מאוד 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 חזק. ואם אנחנו שולחים אותו, הוא מגיע ליעדו. מה קורה? למה אנשים לא מרגישים את זה ואומרים, זה לא עובד? זה כי אחרי שהם שלחו את הלייזר לכוונה מסוימת, הם מטילים הרבה ספק. ואז הספק פשוט משבש את התדר הזה וזה לא עובר. אבל אם בן אדם באמת באמת מצליח לשדר ממש כוח מחשבתי, שהוא הכוח המגנטי החזק, החשמל, ממש חשמל שעובר, הוא בהחלט ייצור את המציאות שהוא מקווה אליה. זה לא אומר שזה יקרה ברגע, כי אני חושבת שהיקום לא סומך עלינו עם המחשבות, ואם היה קורה כל דבר ברגע, היינו עושים הרבה מאוד נזקים. אבל זה כן קורה בתהליך של כוונה מלאה, רצופה, עם רגש נקי וטהור, בטח רחלי תוכל לפרט על זה אפילו יותר, בהקשר של הניצוץ, ואז אנחנו רואים שהחיים שלנו מתהווים ממש במובן הזה. וזה שאנחנו אלקטרומגנטים, לדעתי הלב הוא המגנט, והחשמל הוא בראש. ואני חושבת שכבר יש ניסויים מדעיים לרוב הדברים, אולי נשלח ותוסיף בקישורים למטה. מגנט, אבל סבבה. אוקיי, תודה רבה, באמת מעניין. זה צריך להזכיר את המכון הלב, כן, הרטמאט בארצות הברית, שבאמת בדיוק. חוקר את הלב. בדיוק. אוקיי, אני רוצה להשאיר זמן גם לרחלי ולנוח, אם יש לכם שאלות, למרות שיש לי שאלה מרתקת, אולי בסוף אני אשאל גם. יש לכם שאלות? אתם רוצים להצטרף לדיון? אני כן, דווקא... אני רציתי, סליחה, כן. בבקשה, אוקיי. רציתי לשאול אותך שאלה, גיל, אני יודעת שאת גם זמרת, ורציתי לשאול אותך איך את בעצם, מה למדת מתוך השירה, שבעצם לקחת משם משהו להרחבת התודעה, ואיזה תוכנה לקחת מתוך השירה שאנחנו יכולים ללמוד ממנה. תודה רבה על השאלה הזאת. אני חושבת שמוזיקה זה הפלא שלא מדברים עליו. זאת אומרת, אני חושבת שסאונד בכלל, וכמו שאלון אמר, עשינו על זה כנס שלם, סאונד זה כמו מדיטציה וכמו דברים אחרים, יכול להרחיב את התודעה ולפתוח לקליטה חדשה. אז מתוך זה נבע ממני הרגשה של להעביר את המסרים שאת מדברת עליהם, שדוקטור נוח מדבר עליהם, שאני מדברת עליהם, בשירה. אז, וזה גם התשוקה הראשונה שלי, ואני כמובן ממליצה לכל אחד ללכת אחרי הלב שלו. אז כל השירים שלי הם שירי תודעה. בעצם הם מסרים של תודעה. מה שהייתי מעבירה בסמינר של שבוע, מקובץ בשיר אחד, והמוזיקה היא המוליך הכי טוב להטמיע את זה. זאת אומרת, מטופלות שלי ששומעות את המוזיקה או מה, הן מתקשרות ומספרות שזה מרגיע את כל הבית, שזה מרגיע אותם לזה, להיכנס פנימה, שזה מרגיע את התינוקות שלהם עכשיו כבר. אז השילוב הזה הוא שילוב מקודש בעיניי. גם בלי קשר לתכנים של תודעה, מוזיקה זה אחד האמצעים המופלאים, סאונד, שבן אדם יכול להירפא ולהתפתח דרכו. ואולי נעשה על זה פעם אחת הרצאה אחת שלמה, כי זה שווה, זה חשוב. תודה. תודה לך. נפלא, נפלא. נוח, יש לך שאלה? כן, אני הייתי שמח לשאול, את לא חושבת שמה שאני הדגשתי, שבעצם אנחנו בעידן שהמחשב שלנו עובד שעות נוספות,
והמטרה היא לפתוח את הלב. כל העבודה לדעתי זה איך אנחנו עוברים מהראש אל הלב, מהמחשבה לחוויה. שם בעצם אנחנו נוגעים בחיים בעוצמה. אני מסכימה איתך, ויותר מזה, לגבי למשל טלפתיה, המחקרים מראים שכשאתה מתעסק עם בן אדם שאתה אוהב, זאת אומרת שאתה שולח את זה לבן אדם שהלב שלך פתוח אליו, המסר עובר הרבה יותר מהר וממש חומות נפרצות, ואתה יכול, אתה ממש מייצר מרחב משותף. אני חושבת שאהבה זה כל הסיפור. אני חושבת שאנחנו חיים בשביל לחוות רגעים של אהבה. אין דבר יותר קיומי בעיניי מאהבה, והוא משמעותי. נכון שאנחנו כבר יודעים לעשות הרבה דברים וליהנות מדברים שונים וקמים בבוקר ומשלמים את החשבונות ומצחצחים שיניים, אבל זה נראה לי הפרקטיקה, והמהות היא אהבה. אולי בהקשר למה שרחלי אמרה, אני חושבת שאלוהות זה אהבה, ואנחנו פה בשביל להיות אלוהים, זאת אומרת להיות כל מה שאנחנו יכולים, ובמובן הזה אנחנו פה בשביל לאהוב גם ולתת אהבה. לגמרי, מסכים איתך מאוד. זה בדיוק. נפלא גיל, באמת תודה, כל הכבוד. אהבה. אמנם עברנו את הזמן, אבל אני רוצה לשאול שאלה, בבקשה תנסי לענות מהר. דיברת על טלפתיה, היה לנו פה במפגשים קודמים, היו לנו אנשים שעושים תקשורת עם חוצנים, חלק גם רואים אותם וכולי. אנשים מדברים על זה שהתקשורת עם חוצנים היא על ידי טלפתיה, אז אולי תספרי לנו ממש בקצרה, אולי דקה, משהו כזה, בנושאים האלה לגבי טלפתיה, אם אפשר. בגלל שטלפתיה היא בעצם חוש ששולח רגש, והוא לא תמיד מילולי, אז גם אנחנו מקבלים לפעמים מסר שהוא לא בהכרח מילולי אלא הרגשתי. אני אישית לא יודעת לעשות טלפתיה עם חוצנים למשל, או עם ישויות תבוניות מעולמות אחרים, או לפחות אני לא יודעת שאני עושה את זה. זאת אומרת, בשבילי מבחינת טלפתיה זה להעביר, לקבל מסרים, אני קוראת לזה מהמרחב הקוונטי. ואם אני לא יודעת משהו, ואם אני לא בטוחה במשהו, ואני רוצה יותר ידע, מעבר ללפנות ל-AI או לגוגל או מה, אני שואלת את היקום, אני יוצאת לטבע, ואז אני מרגישה. ברגע שמגיע אל הידע, שהוא לא הידע הרגיל שלי, זה לא מחשבות שאני מכירה, שהוא קצת יותר חריף וחדש ממה שאני יודעת, אז אני יודעת שבעצם קיבלתי את זה ממרחב גבוה ממני. בין אם זה מלאך, או בין אם זה ישות תבונית ממאדים, אני לא יודעת, או בין אם זה אולי מישהו שעבר בפארק לידי ושלח מחשבה, אני לא יודעת, אבל אני חושבת שאולי זה לא משנה. ההפרדות האלה הם קצת בגלל שאנחנו חושבים, אבל הרי כולנו יצורים מגנטיים, הרי זה לא משנה אם יש לי בגד בצבע תכלת או סמלה בצבע ורוד, אנחנו האנרגיה שאנחנו מביאים, ולכן האנרגיה שאני קולטת ממנה היא יכולה להיות מכל מקום בעיניי. אז זה שווה באותה מידה, אם המסר מדויק לי, אם הוא לא יוצר בי מיצר או לא יוצר בי בלבול. אם הוא נכון לי, סימן שהישות האנרגטית הזאת, בין אם בגוף אדם ובין אם לא, היא זאת שהייתה אמורה להעביר את המסר הזה באותו הרגע. הבנתי, כן, תודה רבה. אגב, זה כמו מקם יכול גם לשדר וגם לקלוט, אז גם אנחנו, אני מאמין שיש לנו שתי היכולות האלו. נכון. אז תודה רבה לגיל, ואנחנו נמשיך הלאה לדוקטור נוח בן שלום, לשלב השאלות. אז כאמור, נוח באומץ רב שינה את ההרצאה שלו, ועברנו מנושא שהייתה בעצם איך לעבור מנפרדות לאחדות, ודרך לרפא את גופנו וחיינו. אז דיברת על זה שאנחנו צריכים באמת להיות כאן ברגע ועכשיו, וזה אולי מקום טוב להזכיר את הספר הנהדר של אקהרט טולה, כוחו של הרגע הזה. מה שרציתי לשאול אותך, אתה מדבר על לחוות הרגשות, מה קורה שבאמת מופיעים רגשות מאוד מאוד קשים, ובתקופה הזאת של עם ישראל, אתה יודע שיש הרבה הרוגים, פצועים, חטופים, יש פה הרבה אנשים עם רגשות מאוד מאוד קשים. מה אתה ממליץ לאנשים האלו ברגע שמופיעים רגשות קשים? טוב, אתה פה לקחת את הנושא לכיוון אחר לגמרי. אתה בעצם
אני מדבר איך אנחנו מעצימים את עצמנו. אתה יכול להעצים את עצמך באמת דרך החוויה החיובית. פה אתה מדבר על בעיות של סטרס וטראומות. כשאני נמצא בסוג של חוויה שלילית, אז כמובן שיש פרץ רגשות שליליים, וכאן צריך לדבר, זאת הייתה אולי ההרצאה הקודמת שרציתי לדבר עליה עת. כאן אני צריך לקחת קודם כל סוג של הרפייה לגוף, שבה אני באמת מרגיע את הגוף בשלב הראשון, ואז אני נכנס לנשימות שרפתיות, שאפרופו באמת הזכירו קצת, דיברת על הבטן, שרפתיות, בטניות, בקצב הרבה יותר נמוך. ככל שאני מאט את הקצב של הנשימה, אני מאפשר חיוניות יותר גבוהה לגוף, ושקט פנימי הרבה יותר גדול של ריפוי. זה תהליך שעובד מצוין בסטרס, מי שמצליח, כי כשאתה בסטרס ואתה באיזה אי שקט נוראי, זה אומר שהתדרים שלך מאוד גבוהים, ומה שאני מבקש פה זה להאט, להוריד את התדרים, להשקיט את הגוף, כי האנטידוט לסטרס שהוא בתדר גבוה, זה התדר הנמוך, זה השקט. וזה די קשה לאנשים שנמצאים באי שקט. לכן השלב הראשון של ההרפייה, הרפיית ג'קובסון זה נקרא, הוא שלב מאוד הכרחי שיוצר איזה סוג של שקט. משתמשים בו הרבה מאוד פסיכולוגים בעבודה עם אנשים עם סטרס. תודה. דיברת על מחקרים בנושא, אתה יכול קצת לפרט עליהם? תראו, דיברתי על מחקרים כי זה נושא פשוט מיוחד מאוד להבין שעולם הרגשות שלנו יכול לפרוץ לעולמות חדשים לגמרי. זה עולם הלב, זה עולם הלב, לכן כל המעבר הזה מהראש של הלב הוא כל כך חשוב לעבודה שתחווה את הרגשות הגבוהים שלנו. שדיברתם, הזכרתם אהבה, אבל הנגזרות של אהבה זה גם הודיה, חמלה, נתינה. כל המקומות האלה באמת הם נגזרות של אהבה, וזה באמת, פה אנחנו עולים לתדרים, לחלק האלוהי שבתוכנו. פה אנחנו מצליחים ליצור שדה אלקטרומגנטי בלב. זה בעצם מה שנמצא, ומדדו את זה, שהוא מצליח להשפיע בעוצמה שלו גם על המוח. אנחנו יכולים להיות במדיטציות רגילות של התבוננות, ללא רגשות, זה בסדר, אנחנו משקיטים את המיינד, אנחנו משיגים את האפקט, אבל אנחנו לא יכולים עדיין ליצור שינוי במוח. שינוי במוח, אז זה מה שעשו באמת, והראו, צילמו ב-FMRI, כי התחילו ברמה של EEG, שזו רמה נמוכה שבודקת רק את שטח הפנים החיצוני, אבל ב-FMRI באמת אתה מקבל את האזורים הפעילים בתוך המוח, וראו שבדקו קודם כל אנשים שלא עושים עבודה מדיטטיבית שקשורה להעצמת הרגשות בתוכם, אלא פשוט אנשים רגילים לגמרי שבאו רק להתחיל את התהליך, ואז רואים שהמוח נמצא בנפרדות. אין שיחה בין החלקים השונים של המוח. יש נפרדות בעצם. וכשאנחנו מצליחים יותר ויותר להיכנס למדיטציה עוצמתית, כוללת גם רגשות חיוביים שאנחנו מצליחים, וזה צריך לבוא לביטוי, הרגש צריך לבוא לביטוי בתחושות של תחושות. זאת אומרת, אתה לא יכול לדבר, אני רוצה להעצים את ההודיה, אבל אלה מילים. עד שאני לא ארגיש את זה ממש, עד שהגוף לא יחווה את זה, הוא לא יעשה את השינוי. אז כשהוא מצליח לחוות את זה, פה מתפתח שדה אלקטרומגנטי, והעוצמה שלו היא באמת תלויה בעוצמת הרגשות. ולדעתי זה הבסיס לכל החיים שלנו. ככל שאני חי בעוצמה יותר פתוח, יותר רגשית, אני נוגע יותר בחיים בעוצמה. אני מרגיש יותר, אני חש יותר, אני חי את החיים.
וזאת העבודה שאני משתדל להכניס לחיי. יפה, תודה רבה. בואו נעבור עכשיו לרחלי ולגיל, יש לכם שאלות לנוח? כן, שלום דוקטור נוח. אני ראיתי שהנושא דוקטורט שלך ופוסט-דוקטורט עסק בעצם בצמחים, ביוכימיה של צמחים, ומעניין אותי כי התפרסם מחקר על זה שגם לצמחים יש רגשות. מעניין אותי כאילו איך אתה משלב את זה, עכשיו שאנחנו יודעים שגם לצמחים יש רגש, מה אנחנו לומדים מזה, מה אתה מסיק מזה, על התודעה של בני אדם. וואו. אני עבדתי על הכימיה של הזה, לא נגעתי בעולם הזה, אבל אני אגיד לך משהו מאוד מעניין. כשחקרתי את עולם הצומח, והיום אני מפתח תרופות בעולם החי לבני אדם, אז יש תופעה מדהימה לראות שאנזימים שונים, מערכות שלמות מקיימות דמיון מלא בין עולם הצומח לעולם החי. זה מדהים לראות את זה. זאת אומרת שאתה רואה איזה מקור אחד שממנו יש התפצלויות, וזה מקור אחד, כי אתה רואה את הדמיון הגדול במערכות ביוכימיות גם של הצומח שאנחנו מוצאים אותם בגוף החי. זה מרתק לראות עד כמה כשאני עבדתי על, במקרה זה על שלד של סרטנים, יכולתי לראות שהמבנה שנותן את החוזק לשלד של הסרטן זה גם המבנה של העצמות שלנו. כלומר, אתה רואה כל כך את הקשר המדהים הזה, רק רגע נשתיק פה משהו, שאתה עומד נפעם ומבין שיש פה אלוה מלמעלה, אחד, הבורא כל יכול. ואנחנו לומדים, וכל פעם יש איזו התפתחות, תקשורת בין צמחים כבר מובנת מאליה, ואנחנו בעצם לאט לאט מפתחים גם את ההבנה, שהצמח הוא לא מערכת נפרדת, יש אינטראקציות, הם עובדים בצורה קבוצתית שתומכת אחד בשני, מערכות מאוד מעניינות. שאלות נוספות, גיל או רחלי? כן, רציתי לשאול, אני רק אצטרף לשאלה הזאת, אני ראיתי משהו על זה שהצמחים שרים. יש את ה-Singing Plants of Damanur, יש כזה, ושמחברים אלקטרודות, ולכל צמח יש שיר, מוזיקה משלו. זה אכן נכון? כן, זה נכון מאוד. יש באמת, היו חוקרים שלקחו את זה כסוג של עבודת מחקר שלהם, והראו שהם פיתחו באמת את המערכות שיאפשרו את הקליטה של אותו תדר, שאתה לא מסוגל בעין, באוזן שלך לקלוט אותו. אתה מעלה פה רגישויות הרבה יותר גבוהות, אבל אז נחשפו למוזיקה, לכל דבר. נכון, אני שמעתי את המוזיקה הזאת, וזה היה מדהים. אני גם שמעתי, מישהי שמה על הציץ, והוא פשוט ניגן מוזיקה, והיא שמה על הציץ אחר. ויותר מדהים, שאם מישהו חדש נכנס לחדר וזה מבהיל את הציץ, אז הוא שותק, הוא לא שר, ואז שהוא מתרגל לדמות החדשה, והוא רואה שזה בסדר, אז הוא ממשיך את המוזיקה, שזה היה מרגש. אני רוצה להציע לך שעם הקול היפה שלך, את יכולה לשיר לצמחים. גם את זה הראו, שגם פה יש התפתחות הרבה יותר טובה של צמחים, שהם מרגישים את האהבה ואת התדרים החיוביים האלה שמעניקים להם. כלומר, תשומת הלב הזאת. זה נכון לכולנו. אבל רציתי לשאול אותך עוד שאלה. נכון שאתה אומר שהתדר של הלב הוא תדר של החיים. ושאלה שלי, יש אנשים הרי שכלתניים, או אנשים קרים, שכאילו פועלים יותר מהמוח, או פועלים יותר מקור הלב, זאת אומרת לא. השאלה שלי, אם זה זן, כמו שיש חתולים ויש ציפורים, או שזה משהו שיכול לעבור אבולוציה. זאת אומרת, אם מישהו הוא שכלתני וקר לב, לא לגמרי, נגיד ב-80%, האם אפשר לעזור לו לעשות תהליך שבסיומו או בהדרגה הוא כן יוכל לפתח את החיבור הזה
אז אני אספר לך את הסיפור של חיי, מהבחינה הזאת. היקום שלח אותי, אז ככה, אני אגיד, התחלתי בזה שאמרתי שבלי מודעות אין שום טרנספורמציה. זאת אומרת, רוב האנשים מתהלכים פה היום בעולם ללא מודעות, והם יישארו באמת בצורה הזאת. זאת אומרת, הם יישארו באני הנמוך שלהם, הם יישארו באגו שיוביל אותם. הניצוץ האלוהי הוא הזכות הגדולה של אנשים שמצליחים באמת לחוות את הלב, לפתוח את הלב. אז אני הייתי בדוקטורט ובמדע והפסקתי יום ולילה, והייתי צריך משבר מאוד רציני כדי שאני אקבל איזה מכה רצינית ואעצור, והיקום שולח אותי בדרך שהייתי לדוקטורט ביפן, לשבתון ביפן, עצרתי בהודו אצל אושו, ולא האמנתי מה שקרה לי. אני חשבתי שאני לכמה ימים נמצא, ועשיתי עוד סדנה ועוד, וכל מה שהוא עזר לי שם, זה לעבור מהראש אל הלב, לפתוח את הלב. הסדנאות החווייתיות, זה הפתרון. הסדנאות החווייתיות מעבירות אותנו טרנספורמציה של דרך הלב. אין דיבורים, אין מילים, יש חוויה. והחוויה היא מכוננת ביכולת שלנו לשינוי. זה מה שנדרש היום, כמה שיותר, להעביר את האנשים דרך החוויה ולא דרך החלק הסחלטני. כן. תודה רבה לנוח, באמת מעניין, מרתק. אנחנו עוברים עכשיו לשלב השאלות לרחלי. רחלי, קודם כל, כן, לא הכרתי את כל הסיפור הזה של חיי, חוסר רום שבאמת עברת אתגרים מאוד מאוד מאתגרים, כמעט איוב הייתי אומר, עם כל הסיפורים. זה רק חלק מהסיפור. רק חלק. אז קודם כל אני רוצה לשאול, היום את בריאה לגמרי, הכל בסדר? כן, נהדר. אני, אחרי שזה קרה, וברגע שיצרתי את הקשר עם הבורא, אמרתי לו, קח ממני, אתה נתת לי את כל הצרות, אתה גם תיקח אותה ממני. אני מתרכזת עכשיו בגידול הילד, רק להרגיש אליו אהבה, והדברים פשוט הסתדרו מאליהם, מעצמם. רק שבאותו רגע, זה נקרא בשפת הקבלה רוח הקודש. באותו רגע ירד אליי ערך של מידע של 3.5 שנים שישבתי לכתוב את הספר. זאת אומרת, בשנייה אחת נפתח לי כזאת הבנה, ישבתי וכתבתי 3 שנים, כבר בבית חולים ישבתי לכתוב, וזה ידע שריפא אותי בעצם. כן, יופי, מצוין. אני חושב שאנחנו כולנו מסכימים על זה, כן, וזה בעצם גם התוכנית מדברת על זה, שלתודעה יש כוח ריפוי, שאפשר לרפא בעצם את כל המחלות והבעיות בעזרת התודעה, כי היא גם המקור של הבעיות, של המחלות. נכון. מה את ממליצה לאנשים במצב שאת היית בו? מה את מציעה להם לעשות בשביל להתעלות ולעלות למעלה וגם להתרפא? זו שאלה מורכבת, כי בעצם אנחנו מדברים פה על זה שלכל דבר ביקום הזה שנברא יש תכלית. הבורא ברא עולם שבו יש לכל דבר תכלית. גם לנו יש תכלית, וגם לצרות שמופיעות אצלנו בחיים, בעצם אנחנו קוראים להם שיעורים. למעשה, אם אנחנו נדע שכל דבר שמופיע אצלנו בחיים נועד להאיר איזושהי תכונה בנו, נועד כמו סולם יעקב, נועד בעצם להתעלות של התודעה עוד שלב ועוד שלב, אז בעצם אנחנו יכולים לפתור את זה, להסתכל על זה ממקום אחר. אנחנו בדרך כלל מסתכלים בעין הרע, מה שנקרא, על הבעיות שלנו. אנחנו אומרים איזה מסכנים אנחנו וקרה לנו דברים רעים, אבל בעצם אנחנו יכולים, על ידי שינוי הראייה, להכרת הטוב, אנחנו יכולים להבין את הדבר הטוב שזה בא להאיר בחיים שלנו. אז לדוגמה, אם יש מישהו שחתך אותי בכביש, אז אני יכולה לעבוד על מידת הסבלנות שבי. אם קרה לי משהו, כמו שקרה לי לדוגמה, עם הגידול הטרום סרטני, אז בעצם ברגע שגילו לי אותו, אז יכלתי לעבוד עליו, להבין למה הוא הגיע, מה מתוך החיים שלי אני צריכה לשנות ולנקות. זאת אומרת, כל אחד מהדברים האלה בעצם אנחנו יכולים באמצעותם לעבוד על מידה אחת. המידה היא בעצם יושבת בעץ 10 ספירות, זה בעצם המקום שממנו נובע התודעה שלנו. כי התודעה שלנו לפי הקבלה היא בעצם מעולם הבריאה. והיא נמצאת מעל המציאות הזאת, היא בעצם מה שיוצרת את המציאות הזאת. אנחנו למעשה, אפילו יש תיאוריות פיזיקליות שמדברות על זה, העולם הזה הוא סוג של הקרנה.
יש את תיאוריית היקום ההולוגרפי, שבעצם העולם הזה הוא סוג של הקרנה, והוא מוקרן מתוך התודעה שלנו. ואז כל מה שקורה בתוך התודעה שלנו מוקרן לנו על סוג של מסך, שזה בעצם העולם שלנו, ואנחנו יכולים להבין מתוך המסך הזה מי אנחנו ומה אנחנו, כי אנחנו למעשה אין לנו שום יכולת להסתכל על עצמנו, ולכן הבורא ברא איזשהו יקום שאנחנו מסתכלים במסך של היקום במה שקורה בחיים שלנו, ואנחנו יכולים להבין את עצמנו. זה כמו בן אדם שלא יכול לראות את עצמו, אז הוא מסתכל במראה. אז למעשה אנחנו מקבלים את השיעורים שלנו בחיים כדי לשקף לנו איזושהי מידה שאנחנו צריכים לתקן אותה. אז לדוגמה, אם אנחנו צריכים לתקן את מידת הכעס, אז אנחנו נקבל אנשים סביבנו שכועסים עלינו, אבל למעשה הכעס קיים בתוכנו, הפוסל במומו פוסל. וכמו שדוקטור נוח בן שלום דיבר קודם על לתקן את הלב, אז בעצם אנחנו נמצאים בעידן שבו בשביל זה באנו לכאן. אנחנו באנו, יש אפילו פסוק מספר יחזקאל שהוא אומר, ונתתי לכם לב חדש, ורוח חדשה אתן בקרבכם, והסירותי את לב האבן מבשרכם, ונתתי לכם לב בשר. עכשיו, מה זה לב בשר? לב בשר זה בדיוק המקום של האמפתיה, של החמלה לאנשים אחרים. זאת אומרת, ממש באנו לעבוד על המידות האלה, שאלה מידות אלוקיות. וברגע שאנחנו עובדים עליהם, אז היקום משתנה לנו, ההקרנה משתנה לנו. נפלא, כל ההסבר הזה, כל העניין של ההשתקפות, אני חושב שמדברים על זה גם היום במדע, כן, אם את מכירה, גם הנושא שאני מדבר עליו, שהמסה זה השתקפות של התודעה, גם רועי לוטן גלזר מדבר על זה שהוא בונה את כל משוואות הפיזיקה הבסיסיות עם מודל בסיסי שהוא שם מקור ומסתכל על השתקפויות שלו. אני מאמין שזה המדע של המאה ה-21, ובקרוב זה באמת יתבטא. אז באמת יפה מאוד איך שאת משקפת את זה ומראה את זה. דיברת קצת על העניין של גוף, נפש ונשמה, אולי לאנשים שלא מכירים יותר מדי את הנושאים האלה, אז קצת לפרט, ולפעמים אפשר ממש בקצרה, ואז נעבור לשאלות של גיל ונוח. כן. בעצם אני חושבת שהאתגר הגדול הוא להבדיל בין הנפש לבין הנשמה, כי הפסיכולוגיה מדברת רק על הנפש, והקבלה מדברת על הנשמה. הנשמה היא חלק אלוק ממעל, ואנחנו צריכים להבין שיש לה חוקים ויש לה מבניות בדיוק כמו שיש לה נפש. וכמו שהנפש מגיבה, בעצם גם הנשמה מגיבה. לנשמה יש מבנה של 10 ספירות, כתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד ומלכות, ובעצם דרך שם יוצאות התגובות שלנו יוצאת איזושהי תכונה שרוצה לצאת לאור. הנשמה, יש לה מטרה, כמו שאמרנו, יש תכלית. התכלית שלה היא להשפיע, היא לעשות טוב בעולם, היא לעשות טוב לאחרים, היא להוציא בעצם, לגלם אהבה באמצעות אחת התכונות. הנפש לעומת זאת רק רוצה לנוח ולברוח מהצרות. זאת אומרת, הכו אותי תברח, אם מקים אותך תברח, אם טוב לך תישאר ותנוח. זה מה שהיא רוצה לעשות. עכשיו, יש את המקום שבעצם ההפרש פוטנציאלים בין הנפש לבין הנשמה האלוקית. כי הנפש מושכת לכיוון אחד של לנוח, של ללכת לכיוון של תענוגות, של אל תפריעו לי עכשיו, ובגלל זה נובעים בעצם התכונות של הנפש, הגאווה והכעס והעצב ודברים כאלה, שזה גם בסדר, אנחנו לא שופטים את זה, זה אנושיות. לעומת זאת, הנשמה רוצה למשוך להשפעה לטובה, והיא רוצה להעביר, לצנרר משהו אלוקי ויותר גבוה לכאן לעולם שלנו, גם חוכמה, אחת התכונות. אז בעצם יש לנו פערים הרבה פעמים בין זה לזה, והמקום שלנו הוא בחירה חופשית. זה מה שיוצר את הבחירה החופשית. הבחירה החופשית נוצרת מזה שהנפש בעצם מושכת לכיוון אחד, הנשמה מושכת לכיוון אחר, ואנחנו צריכים לבחור מה מתוך הרצונות שמתגלמים בנו הם רצונות שראוי ונכון עכשיו להוציא. עכשיו, ככל שאנחנו עובדים על התכונות שבנו, האוטומט שלנו בעצם משתנה, ואנחנו נבחר יותר במקום של הנשמה, אנחנו נצליח להעביר יותר אלוקות בתוכנו, זה הניצוץ האלוקי שרוצה לצאת. אבל אנחנו צריכים לעבוד על זה, זה לא מובן מאליו. הבחירה הזאת, לשנות את האוטומטים, ובעצם זה מה שנקרא לך לך, צא מארצך, ממולדתך, מבית אביך, מדבר, כשהבורא אמר לאברהם, בוא איתי עכשיו לאיזשהו, נקרא לזה מסע בתודעה, אנחנו צריכים לצאת מתוך ההרגלים שלנו, לצאת מתוך ההרגלים שספגנו בבית אבינו, שספגנו אותם במדינה שלנו, בתרבות שלנו, ובעצם ללכת לכיוון האלוקות. אז יש לנו אתגרים שעושים את זה, וככל שאנחנו בוחרים יותר בצד של הנשמה, אז טוב לנו יותר. זה הנפש אלוק הממעל.
יפה, תודה רבה. גיל ונוח, שאלות? הנה, אני רואה שנוח רוצה לשאול שאלה. נורא מעניין אותי, אין זמן, כשאמרת, אני נתתי לבורא והוא טיפל בכל. מה זאת אומרת? איך כל הדבר, מה שירד עלייך, שיעורים מאוד לא פשוטים, הכל נלקח מאיתך, איפה השיעורים? אני נתתי, תודה על השאלה, אני נתתי לה משהו גבוה יותר לעבור דרכי, זאת אומרת, נניח הייתה לי תביעה כספית, עשיתי את הדברים המינימליים שצריך לעשות כדי לטפל בתביעה כספית, אבל זכיתי שם, זכיתי ופתאום ראיתי שכל התביעה מתכסה. זה שעשו לי שיימינג ברשתות חברתיות, זה פשוט הסתדר מעצמו, יש דברים שהסתדרו מעצמם, יש דברים שכמובן, כאילו, הדודים שלי שנפטרו, הם עזבו את העולם, אין לי מה לעשות עם זה. אבל עצם זה שגילינו שלבן שלי יש מום חמור בלב, יכלתי לעבוד עליו בהילינג ולתקן את הלב שלו, ואז להביע איזושהי תכונה ויכולת, כוחות אלוקיים אני קוראת לזה, שנמצאת בתוכנו בעצם לתקן את הלב שלו. הרופאה הקרדיולוגית שבאתי אליה, אחרי חודשיים שעשיתי לו הילינג, הייתה פשוט בשוק. היא שאלה אותי אם עשיתי בבית חולים אחר, עשיתי איזושהי פרוצדורה, ואמרתי לה, לא עשיתי שום דבר, מה לא יכול להיות שהלב שלו יתקן לבד? היא אמרה לי, לא, מעולם לא ראיתי דברים כאלה. אז יש בתוכנו את היכולות האלה. אנחנו רק צריכים שנייה אחת לשים את המחשבה הזאת שאנחנו יודעים הכל, אנחנו יודעים הכל, מה שדיברת קודם על המחשבות, לתת למשהו יותר גבוה לעבור בתוכנו. אני מה שעשיתי בבית חולים כדי להירפא, היה רק שמתי באוזניות כל מיני הרצאות של אנחנו אלוקות, כדי להזכיר לעצמי את היכולות ואת הכוחות שנמצאים בתוכי, ופשוט לתת לזה לעבור מתוכי, ואז פשוט המציאות השתחלפה, היא התחלפה לגמרי. עלית למעלה, עלית כן. לרמה הזאת שבך. כן, נפלא. אוקיי, אנחנו בעצם נגמר הזמן, אז אולי רק שאלה קצרה ותשובה קצרה מגיל. גיל, יש לך שאלה? כן, יש לי כזה, מסקרן אותי לדעת, כי אמרת תלך לך, ואז מישהו שהולך לו מעצמו, אז הוא כאילו אולי לא צריך לעבור אתגרים. זאת אומרת, השאלה שלי אם חייבים לעבור את האתגרים המסיביים, בשביל להגיע לקבלת התובנות הגבוהות, או אם מישהו בוחר בלך לך מראש, אומר, אוקיי, אני הולך לי כל הזמן בדרך, אם הוא יכול להתפתח ולהתקדם בלי הרבה אתגרים מסיביים, לא אתגרים קטנים, אלא אתגרים דרמטיים. זה שאלת השאלות, ותמיד שואלים אותי את זה, ויש לי קהילה בפייסבוק, הקהילה הקוונטית, וכל פעם אני שואלת איך אתם בעצם עברתם את המסע שלכם, איך התעוררתם, ולצערי הרב אני רואה המון תשובות של חטפתי מכות, זה נפטר, ההוא מת, קרתה לי תאונה, עברתי מוות קליני, אני לא רוצה להפחיד אף אחד. אבל כדי להגיע לאלוקות, אנחנו חייבים לשבור את הקליפות שמתוכנו. זאת אומרת, ששאלתי את הבורא, למה אני צריכה לחטוף כל כך הרבה מכות? אני כבר הייתי בדרך הרוחנית, אני כבר למדתי קבלה, כבר הרציתי, אז למה אני צריכה לחטוף כל כך הרבה מכות? אני לא חשבתי שאני אגיע לשם. והבנתי שיש קליפה מאוד קשה סביב הלב, שחייבים להוריד אותה כדי להגיע לאלוקות. אז כדאי גם לשנות את הגישה, זאת אומרת, מדברים נורא קשים שקרו לי, לבעצם עלייה, התעלות רוחנית, להבין את השורש של מה שבאתי לעשות פה, את ההתעוררות. גם אל תשכחו שאנחנו בעידן, שאנחנו, כולנו, כל מי שנמצא פה נועד להביא את העידן החדש. אז אנחנו עוברים מכות מאוד קשות, תראו מה אנחנו עוברים עכשיו. אנחנו עוברים דברים שהם לא יאמנו בכלל, אבל הכל כתוב בנבואות. יש נבואה שאומרת שאנחנו כולנו ביחד הולכים לעבור 4 מכות מאוד קשות, שאנשים פשוט יצטרכו לשבת בבית ולהוריד את הקליפות, ואנחנו כבר עברנו את הקורונה ועברנו את המלחמה הזאת, כמובן מדובר על עם ישראל בעיקר, ואז אנחנו נוכל בעצם, הלבנה, ככה זה נקרא, עלי הגפן, הם ילבינו, הגפן תלבין שריגיה, ככה כתוב במלאכי או בחגי, ואז בעצם אנחנו נוכל באמת לחשוף את הנשמה, אין מה לעשות, הנשמה היא אלוקות, עכשיו אנחנו חווים אותה פה, אנחנו חווים פה עולם שהוא כל כך נמוך וכל כך רחוק מהאלוקות הזאת, שאנחנו חייבים לעבור מכות רק כדי להתעלות למעלה, ובסופו של דבר, כל מי שחטף את המכות האלה אומר היום תודה, כי הוא נמצא במקום גבוה יותר, אין ברוחני אובדן. אני רוצה להגיד משפט אחד, הכל לטובתי הגבוהה. הכל.
לגמרי. אוקיי. בסדר, זה זמן טוב באמת לסיים באמת האירוע הזה. אז קודם כל רציתי להגיד תודה לכולכם, לרחלי, לנוח וגיל, וגם לצוות מאחורי הקלעים, ליעל ולרחל. משהו לגבי עמנו שבאמת נמצא בשלב של אתגרים, אז באמת אנחנו יכולים לצמוח מזה כמו שאנשים צומחים מבחינה רוחנית, למרות שקשה לנו עכשיו במצב המאתגר הזה לראות את זה, אבל אני מאמין שבסופו של דבר כל עם ישראל יצמח מזה וישפר גם את היחסים בינינו, את כל המריבות שיש, אז אני מניח שהדברים ישתפרו והכל, המצב ישתפר, וגם אני מקווה שיהיה בהמשך גם הסכמי שלום עם כל המדינות שסביבנו. כן. אז אנחנו מתראים בפאנל מדע ותודעה פעם בחודש. אם יש בקרב אלה ששומעים אנשים שרוצים להביע את קולם ויש להם משהו חשוב לבטא בנושא של מדע ותודעה, אז מוזמנים ליצור קשר איתי. אז תודה רבה, לילה טוב לכולם ולהתראות. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.